שלום, אני דוקטור טל סמואל עזרן. אני אלמד אתכם בסמסטר הקרוב את הקורס מוסדות התקשורת. מוסדות התקשורת בעצם זה קורס שמנסה להבין את המקום של התקשורת ואמצעי התקשורת במדינות שונות, ומה בעיקרון בגדול צריך להיות החלק של הממשלה בפיקוח על התקשורת. כאשר הם מצמצמים את זה אפילו עוד יותר, בעצם יש לנו שניים או שלושה מודלים מרכזיים שאנחנו נתמקד בהם. אחד זה מודל של שוק חופשי שאומר שמה שקובע זה הרייטינג, זה הרצון של הקהל, ובעצם משם הכל נגזר. זה מודל שהוא מזוהה מאוד עם השוק האמריקאי, שוק בארצות הברית. המודל השני זה בעצם מודל של פיקוח, זה מודל שבו כמו בישראל משלמים אגרה התושבים, והוא המודל הבריטי שבעצם מדבר על אחריות ציבורית ומדבר על כך שהמדיה חייבת כל הזמן, אמצעי התקשורת חייבים בעצם לתת לנו לא מה שאנחנו רוצים אלא מה שאנחנו צריכים, שזה דברים שמוגדרים גם על ידי הממשלה וגם על ידי אזרחים. המודל השלישי שהוא גם מעניין ואי אפשר להתעלם ממנו זה מודל שנקרא מודל ההשתתפותי, ובעצם הוא אומר שבין שני המודלים האלה יש גם דרך שלישית שהיא לבוא, ועל מנת בסופו של דבר כל המודלים רוצים להיות נאמנים לדמוקרטיה, על מנת לאפשר בעצם דמוקרטיה מיטבית, כל שוק וכל מדינה חייבים כמה שיותר לתת לאזרחים, אם זה על ידי פייסבוק, רשתות חברתיות או דליברציה, שאנחנו נדבר על המושג הזה בדמוקרטיה, לבוא ולקדם כמה שיותר שיח שהוא שיח מקביל ודואלי. מה שאנחנו בעצם ננסה לשאול זה איפה ישראל נופלת בין כל המודלים האלה. זו שאלה אקוטית, מאחר ובשנים האחרונות אנחנו בעצם מחפשים את דרכנו מאוד. אפשר לומר גם בגדול בלי בושה שאיבדנו את הערוץ הראשון בגדול לקראת קריסה. מדברים על פירוק והרכבה מחדש, בנייה מחדש. ערוצים 2 ו-10 נמצאים כל הזמן בשלב שהם מאתגרים את המפקחים עליהם ונותנים לנו הרבה יותר ריאליטי ממה שמותר להם ומקבלים על זה כנסות, וזה בעצם בהגדרה נוגד את הרעיון של מה שהם היו אמורים להיות, מודל מסחרי ציבורי. ואנחנו בעצם ננסה במהלך הקורס לענות על השאלות האלה, האם אנחנו רוצים להיות דומים יותר למדינה כמו בריטניה שכאמור נותנת לנו מה שאנחנו צריכים, שזה אומר שידורי בוקר של תוכניות לילדים שבהם אתם נחשפים אם אתם רוצים ואם אתם לא רוצים למיטב השחקנים שלהם, אבל שהן מיועדות בהגדרה גם לאנשים עם תסמונת דאון וגם לחרשים וגם לכל מיני אנשים שבשוק חופשי קבוצות שהן הרבה מאוד פעמים מודרות בגלל שהן אולי פחות רווחיות או בגלל שאנחנו לא רוצים אותן מבחינת הרייטינג. לעומת המודל האמריקאי, שכמו שאנחנו יודעים, אנחנו בעצם נדבר על זה בקורס לא מעט, ב-20-30 שנה האחרונות הוא החליף לנו בגדול את המודל הבריטי בישראל. אנחנו ננסה, כמו שעושים הרבה מאוד פעמים בבינתחומי, גם לנסות למצוא פתרונות, והאלמנט הזה יהיה אלמנט הדדי. יהיה לנו דיבייט על מה המודל הטוב ביותר באופן כללי, ומה המודל הטוב ביותר לישראל, ואיך לעזור לרשות השידור. ואנחנו ננסה בדרכים כאלה ואחרות, גם דרך קבוצות דיון בפייסבוק, לבוא ולהגיד שיהיה לנו בעצם אלמנט של ממילים למעשים, מתיאוריה למעשה, איך אנחנו יכולים לנסות ואולי לחשוב מה הפתרון האידיאלי לשוק המקומי פה שנמצא כרגע בצרות. אז באמת ההקדמה הזאת נועדה לתת איזשהו מושג ראשוני עוד לפני שאתם מגיעים לכיתה להרצאה הראשונה, להבין במה תעסקו. אני מקווה שחלק מכם שבאמת מגיעים ללימודים באופן פרואקטיבי אולי יסתכלו על כותרות מהעיתונים הכלכליים בצורה קצת שונה או יתכוננו, אבל בכל מקרה אנחנו כמובן נרחיב מאוד על כל הנושאים האלה בהרבה אספקטים, ואני מקווה וגם רוצה להבטיח שיהיה קורס מאוד מעניין. להתראות בקרוב.